המשבר היה שהיא לא הפסיקה לפקוד 24/7. היא פשוט לא ישנה. חודשים. וכל הזמן התפללתי לשם שהייתה לנו איזה גלגל הצלם. שגילינו שיש מקום שקוראים לו שלווה, ואני ואשתי הגענו לפה גמורים, כאילו, ללא כוחות, בלי אמונה בכלל. אני זוכר את זה בקבלה. איך היא אמרה, במה אנחנו יכולים לעזור לכם? אמרתי, רגע, אני לא שומע טוב, משהו לא תקין פה. וכן, ככה זה באמת היה. בשבילנו שלווה זה כמו המילה, שלווה. אנחנו הגענו למקום פנטסטי ומיוחד. ומהרגע שאותה נכנסה לשלווה, כמו איזה מין חיידק של, שמאמינים באותו ילדה, הילדה התחילה לטפס, כן. גילות היחודיות שלה, השירה שלה, היכולת שלה להתחבר לאנשים. זה כמו איזה קלימטינה, מקלפים את הזה, את הקליפה ועוד משהו ועוד מה, וילד מתחיל לגלות שיש לו יכולות. עדי שלנו שרה ושמחה, ומוזיקה זה משהו שבאמת מרים אותה, מרים כל אחד, אבל בשבילה זה משהו שהוא ממש חזק, ודרך המוזיקה זה משהו שגרם לה יותר לדבר, להבין. הנה בעוד קד גדול, תאיר אותה לא ליפול. אני חושבת שצריך לתת לילדים האלה את המקסימום שאפשר, ולקדם אותם ולתת להם מה שרק אפשר, והם אין, השמיים הם הגבול. טל כולו ילד מיוחד, מאוד אוהב ספורט, כל מה שקשור ספורט. אני אוהב לרוץ. חלום שלי לרוץ ברטון יכתבו בגוף. בעיתון של הספורט, טל קדם, כוכב מפורסם ושחקן מפורסם. מה שעומר אוהב זה לתופף בדרבוקה, ואת הפריחה, ואת הכדורסל. עומר שקט, הוא מאוד מופנם. אבל מבחינת הכדורסל, יש לו רמה מאוד מאוד גבוהה של כדורסל. הוא קולט כל הדברים מהר מאוד. הוא מאוד נרגש מהמשחק. הוא בא לאימונים תמיד בזמן, תמיד מוכן, תמיד יודע מה לעשות. מאוד עוזר גם לאחרים. אורי בעיניי הוא ילד מיוחד. התכונות שלו, שאתה רואה שהוא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע להביע את עצמו, הוא יודע להראות מה כל דבר שהוא באמת רוצה להגיע ולהשיג ושהוא נחוש בדעתו, אני חושבת שבאמת בזכות זה הוא מצליח להתקדם ומצליח להראות את כל הדברים שהוא יכול להגיע אליהם. פנו אליי משלווה והציעו להעסיק את מתנאל, לבחון אפשרות להעסיק אותו בחנות. אני אחראי על מוצרי תינוקות, מסדר במדף את כל המוצרים. מוציא סחורות, מתמחר למדף. מסדר סחורות, מעלה ומוריד מבצעים. אני מאוד שמח לעבוד כאן, כי זה מקדם אותי והכל. אני סומך עליו ב-100%, הוא אחראי מאוד, רציני בעבודה, הוא לוקח דברים מההתחלה ועד הסוף, כל מה שמבקשים ממנו הוא עושה על הצד הטוב ביותר. אני רוצה להיות כמה שיותר חזקה, פעילה. ברגע שנכנסתי למעון עם סמונה דאון, אז הרגשתי שהלכתי להתפתח פה, הלכתי להתקדם פה. כל בוקר אני אומרת בוקר טוב לצוות וישר לעבודה, ישר ללילים, כי הם זקוקים לי, ממש הם זקוקים לי, כי הם המלאכים שלי, ממש כך. ראיינתי את בר רפאלי, יובל המבולבל, ביבי פרס, אריאל שרון, יעל גולן. אתה ידעת שיעל גולן זה ביטון? הייתי בפרויקט של רואיני, ששם בעצם אני ואפרת היה לנו חלום להגיע לאובמה לארצות הברית. כשהגענו, אז אובמה היה טיפה עסוק, אבל מאוד שמחתי כי היה לי מאוד כיף. היא רבידה. היא חמודה? כן. אתה אוהב אותה? כן. כמה? מאה. מאה? כן. וואה.
ואני אוהבת אותך מעתי. ילדה כזאת זה ברכה, היא משנה את הבן אדם ועושה אותו לבן אדם יותר טוב. את אוהבת את אבא? אני שמחה שיש לי ילדה כזאת. אני לא יכולה לראות חיים בלעדיו, פשוט מאוד, ממש ככה. לא יכולה לראות חיים בלעדיו. אני מתה עליו. אני שרוף עליה. כשבאים משלווה ורואים את ההשתלבות שלו פה ופוגשים אותו, אותי זה מרגש לראות איך הם שמחים בשבילו. זה מדהים לראות את זה, את החיבוק, את האהבה. אני חושבת ששלווה יודע ומכיר את הילדים הללו. הוא יודע להוציא את המיטב מהם, הוא יודע איך לעבוד איתם. פה אני מרגישה שהוא נמצא במקום שלו. שלווה החזירה לנו את החדווה לחיות. חד וחלק, לחיות.